יש דברים שמעצבנים אותי. סתם למשל, כמו הדבר הזה. קרם פנים. 500 שקל. קופסה כזאת קטנה, 500 שקל. ומה היא מכילה? אתם לא יודעים. אוקיי, אז אני אגיד לכם. קרם פנים מכיל ביצה. אוקיי, ביצה. זה רק ביצה. הוא מכיל עוד ביצה, שגם אפשר לאכול אותה. כן? אחר כך הוא מכיל גם פטרוזיליה. קצת פטרוזיליה בהתחלה. גם לימון. מחטא את האור. קרם פנים 500 שקל, כן? אחר כך הוא גם מכיל לבן. כן? בורחים אותו טוב טוב. מסביב לעיניים. כמו מסכה רגילה, כן? משקפיים, ככה. מורחים את זה בעדינות. עם סכין. ככה, ככה. מסביב לעיניים בזהירות עם הסכין. אפשר להשתמש גם במקל. ככה יפה, כן. אחר כך, כדי לשפר את ההרגשה, קצת קטשופ. טוב, כן. גם את הקטשופ אתם מורחים. יפה מסביב לעיניים. מסביב לפנים. ממשיכים לשים פטרוזיליה. כן, 500 שקל. 500 שקל. והם קונות את זה ב-500 שקל. אחר כך לוקחים 2 מלפפונים. שמים את זה בעיניים. לא משנה, אני אחר כך אשים בעין. מכניסים את זה לאף. יפה. אחר כך לוקחים סיגריה. ומחכים בערך 15 דקות. רגע. סיגריה טובה. 15 דקות, במקום 500 שקל, אולי 10 שקלים. ביי, תהנו.